שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי בעברית אם אתם חדשים בערוץ. אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. היום ומדי פעם, אולי פעם בשנה, אני עושה סרטון דומה למה שאני הולך לעשות עכשיו, וזה היתרונות ולמה אנחנו כל כך אוהבים את הטסלה מודל 3, טסלה מודל 1, ובכלל רכבי טסלה זה נוגע לכולם בלי שום הבדל. בגלל הדינמיות של החברה הזאת ובגלל שהיא כל הזמן מתקדמת ומתפתחת, אז דברים תמיד משתנים, ודבר שאהבת מאוד מאוד פעם שעברה אתה אוהב משהו אחר יותר, או דבר שלא אהבת פתאום אתה אוהב, כי הם שדרגו ועשו מזה דבר טוב. זה פשוט לא יאומן. אז אני אספתי 8 דברים שאנחנו מאוד אוהבים בטסלה מודל 3 ומודל Y, ובאמת זה נוגע לכל כלי רכב של טסלה. אז בואו נתחיל עם מספר 8, זה האוטופיילט. האוטופיילט הוא באמת, אני רוצה להגיד לכם באופן ודאי ומוחלט, מציל חיים. לא רק בגלל היכולות שלו ובגלל ההשתדרגויות שלו ובגלל הביצועים שלו, אלא בגלל שהוא באמת מיועד לעשות את החיים קלים יותר, נוחים יותר, נסיעה באמת מרגיעה יותר, וכמובן בטוחה יותר, שזה הדבר הכי חשוב. והאוטופיילט משתדרג כל הזמן, אפילו האוטופיילט הבסיסי שבא עם הרכב, שהוא רק מחזיק אותך, במסלול ושומר מרחק, ועם כל החשנים והצפצופים, הוא פשוט מהנה, ואפשר לנסוע במשך 100, 200, 300 קילומטר בלי שום בעיה. אני נסעתי איתו מאות אלפי קילומטר, יותר מ-150 אלף קילומטר בשנים האחרונות. אז האוטופיילט באמת, וזה עוד דבר שמשתדרג כל הזמן, אני אחזור לזה יותר מאוחר, כשאנחנו נגיע למספר 1. תחכו בסבלנות. מספר 7, סטייל. כל רכבי הטסלה, מודל 3, מודל S, מודל X, מודל Y, כולם יפהפיים, אווירודינמיים, פשוט, הפשטות שבהם, מה שנקרא באנגלית סלק, אוקיי? פשוט חדות, זה הברקה גאונית של כל הרכבים שלהם, לא רק מבחינה אווירודינמית, אלא גם מבחינה של סטייל ושל אופי. זה רכב שעדיין מסובב ראשים. כולם בלי יוצא מן הכלל. והסטייל שלהם מאוד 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 מושך, מאוד אטרקטיבי, ולכן כולם רוצים לקנות אותם. מספר 6, מהירות והאצה. עכשיו, מהירות והאצה זה שני דברים שונים. מהירות, אתה נוסע 120, 130, כמה זה מהירות. כל רכב בסופו של דבר יכול להגיע לזה. האצה, זה בגלל שזה רכב חשמלי, ויש לו מה שנקרא גיר אחד, אוקיי? והוא, יש לו אינסטנט טורק, פשוט האצה, באופן מיידי, אז אתה לוחץ והוא נוסע, גם אם אתה באמצע נסיעה, לא רק מ-0 עד 100, אלא גם באמצע נסיעה, אתה ב-30, 50, 60 קמ"ש, ואתה צריך לנסוע יותר מהר, אתה נותן, וזה אף. זה פשוט אף, כמו טיל. אז אני מחשיב את זה בתור אפילו דבר שקשור לבטיחות. אנחנו יצאנו בהרבה מצבים לא נעימים, שאתה באמת רוצה את הרכב שלך מאיץ ומגיב בצורה מיידית. אני פשוט משאיר את כולם מאחורה. דבר חמישי זה הביצועים שלו. אוקיי? כמו המהירות וכמו התאוצה, יש לו פשוט כוח ועוצמה, בעיקר לדואל מוטרס של כולם, ה-S, ה-X וה-Y וה-3, הדואל מוטר וה-Performance, כמובן זה בכלל ליגה אחרת, יש לו ביצועים יוצאים לכלל. ואני רוצה להגיד לכם, בתור אחד שגר במדינה בארצות הברית שיש בה המון המון שלג, קור וקרח, הביצועים שלו הם פשוט פנומנליים. אוקיי? בעליות, בירידות, בקרח ובשלג, הוא פשוט חותך את המסלול, וזה בשבילו, הוא משאיר את זה, משאיר את כולם, מה שנקרא, in the dust. ארבע, שזה באמת יכול להיות מספר אחד, אבל שמנו אותו מספר 4, זה הטעינה המהירה, הסופר צ'ארג'ים. לא רק בגלל שיש כל כך הרבה מהם, ואתה לא צריך לדאוג, אפילו בישראל היום, שיש עוד 5-6 סופר צ'ארג'ים בתהליך של בנייה, הסופר צ'ארג'רים, המהירות שלהם והזמינות שלהם, בכל מדינה שטסלה מוכרת כלי רכב, היא פשוט עושה את חוויית הנסיעה ללא שום חרדת דווח וללא שום חשש. בכלל. עכשיו אני רק רוצה להגיד לכם, אני הזכרתי את זה בסרטונים קודמים, מי שמזמין טסלה עכשיו מקבל אותה חודש הבא או בשנה הבאה, אתה תקבל טסלה עם מערכת בטריות, מה שנקרא battery pack, הרבה יותר משוכלל מטסלה שהייתה לפני 3 שנים. זה היופי של טסלה. היא משתדרגת כל הזמן, למרות שהיא נראית אותו דבר. היא משתדרגת כל הזמן. אז ה-battery pack, הבטריה עצמה, היא בנויה בצורה כזאת, משודרגת בצורה כזאת, שהשהייה בסופר צ'ארג'ר היא מאוד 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 קצרה.
לא צריך לחכות יותר מדי. היא ניתנת בצורה כל כך מהירה ב-V3 על 250 קילוואט. העניין הוא שלקצר את ההמתנה, ממש כמו בתחנת דלק, ולפנות את עמדת הטעינה לנהג הבא שבא אחריך, ואני מקווה שכולם מקפידים על הדבר, כי זה מאוד מאוד חשוב, זה פשוט חוזה חברתי בין כולנו. מספר 3, שגם יכול להיות מספר 1, זה בטיחות. רכב הבטוח ביותר בעולם, נקודה, סימן קריאה. בטוח מבחינה, חס וחלילה מבחינת התרסקות, חס וחלילה מבחינת תאונה, אבל מה שטסלה תמיד אומרת, שהתאונה שלא קרתה, המערכת שגורמת לכך שתאונות לא יקרו מלכתחילה, וגם אם חס וחלילה קרתה תאונה, אז אתה יוצא הרבה הרבה יותר טוב ממה שהנהג השני יצא. לא שאתה רוצה לפגוע באף אחד, אבל באמת, באמת, מניעת התאונות, כמעט תאונה זה כמו תאונה, אז אתה רוצה להימנע מכמעט תאונה. אז כל החיישנים והאוטופיילט וכל הדברים המגניבים שיש לטסלה, הם באמת עושים אותה רכב מאוד מאוד בטוח. אפילו רכב הטסלה מודל X, שזה SUV גדול, ניסו להפוך אותו בכל מיני דרכים, אבל הרכב הזה לא מתהפך. לא מתהפך על הגג שלו, זה לא יומן. דבר שני, טווח. אוקיי, עכשיו אני אגיד לכם משהו, וחלק מכם אולי קצת יקפצו עליי. אין רכב בעולם, בכל העולם, שהוא מה שנקרא production. רכב שמייצרים אותו בכמויות גדולות, ומוכרים אותו בכמויות עצומות, שיש לו טווח חשמלי גדול יותר מרכבי טסלה. טסלה מודל S, שאלפים, עשרות אלפים מהם נמכרו, יש לו טווח של יותר מ-600 קילומטר. טסלה מודל 3 וטסלה מודל Y, שעשרות אלפים נמכרים ממנו, מאות אלפים נמכרים ממנו, יש לו טווח של בין 500 ליותר מ-600 קילומטר, 614 קילומטר האחרון. עכשיו תגידו, יש את הלוסיד אייר שיש לו 800 קילומטר. כן, ייצרו 2.5 מהם. אוקיי, והם עולים 150 אלף דולר בארהב. אוקיי, אז אין רכב אחד בעולם, או סדרה של רכבים בעולם, שמייצרים אותם, production vehicle, זה מה שנקרא, רכבי ייצור ההמוני, שיש להם דווח משוער ואמיתי יותר מרכבי טסלה. אין וזהו. לא ניסן, לא אאודי איטרון, לא פורש טייקן, לא ניון הסינית, שום דבר, אקספנג, שום דבר. לא רינו זוי, אין רכב שיש לו כמות עצומה של ייצוא כזה ומסירות שיש לו יותר טווח. זה עושה את זה פשוט מיוחד במינו, נגיש, בטוח וללא חרדות טווח בכלל. והדבר האחרון, מספר אחד, באמת זה התכונה התוכנה. מהרגע שקנינו את הטסלה מודל 3 ב-2018 ואת החדשה עכשיו, ההתכונת תוכנה זה דבר שפשוט אני רגיל אליו, אנחנו קבלים אותו כל הזמן, אבל הוא מרגש מחדש. אני אתן לכם דוגמה. האוטופיילט שהיה לי ברכב הקודם, ב-2018, השתדרג. הנאביגייט האוטופיילט זה היה התכון תוכנה. יותר דווח זה היה התכון תוכנה. סנטרי מוד היה התכון תוכנה. אוקיי? עצירה ברמזור אדום ועצירה בשלט עצור. בשלט עצור. הרכבים שלי עושים את זה. זה היה עדכון תוכנה, זה עדכון תוכנה, ועוד כהנה וכהנה. אתן לכם עוד דוגמה לבטיחות. במודל Y זה יצא עכשיו, אחרי הניסיונות האחרונים שהם עשו בריסוק, שהצורה והזווית שהקריות האוויר נפתחים בצורה בטוחה ובזווית נכונה, גם היה עדכון תוכנה שקיבלתי לפני שבוע. וכן הלאה, וזה עשרות ומאות של עדכוני תוכנה ברכב, כלומר שלא צריך לנות רכב חדש. כמו בכל הכלי רכב האחרים, אתה רוצה לקנות משהו יותר משולד, אתה צריך לקנות את כל הרכב, זה פרה בשביל כוס חלב. אז זה הייחוד של העדכוני תוכנה האלה, שהם לא רק משדרגים את הרכב, הם עושים אותו יותר בטוח, יותר מהיר, יותר טכנולוגי, יותר מבחינת אוטופיילט, ביצועי אוטופיילט, וזה דבר שלא נעשה, לא נעשה אף פעם בהיסטוריה של כלי רכב, אוקיי? וזה נעשה. על בסיס שבועי, לפעמים על בסיס חודשי. בקרוב, רכבי טסלה עם FSD יקבלו עדכוני תוכנה כמעט באופן יומי, עם הדוג'ו קמפיוטר שיש לטסלה, שהוא מאבד את הנתונים ומסיק מסקנות
מכל האלפי ומיליארדי, מיליוני ומיליארדי קילומטרים שטסלה אוספת מנהגים שעושים ניסיונות עם הבטא, עם ה-FSD בטא, ואני מקווה שאני אחד מהם, אלה מתאבדים ומשתדרגים מיום ליום כמעט. הרבה נהגים מדווחים על זה שהאוטופיילט שלהם וה-FSD בטא השתדרג ומשתפר מיום ליום. זה פשוט דבר שבשום אף כלי רכב בעולם לא עושה. אוקיי, יש לכם עוד עצות, יש לכם עוד דברים שאתם אוהבים ואני לא שמתי, שימו בהערות למטה, ואנחנו ניפגש מחר.